אנשים גדלים פה עם אנטגוניזם כלפי המסורת, הם לא רוצים לשמוע על דת, הם לא רוצים לשמוע על מסורת, הם מגיעים להודו או לדרום אמריקה, או מנסים סמים, או כל מיני דברים, או מדיטציות למיניהם, פתאום מגלים שיש איזשהו מסתורין לקיום, האדם הוא לא רק אורגניזם, יש אי, אולי עוד משהו מעניין, איזה פלא שאפשר לבדוק, ואז הם... מגיעים מתוך זה, מתוך עיסוקים במסורות שונות, חזרה ליהדות. אבל הם מביאים את המטען הזה, ולכן היהדות שהם יוצרים פה בסופו של דבר היא שונה, דעתי, הרבה יותר גם מעניינת ואופטימית. הסכת <עסקת> ושמה, הפודקאסט של מכון הרטמן. שלום לכם. כאן דוב אלבוים ואנחנו בסדרה קיצור תולדות האלוהים, בה נשוחח עם חוקרים וחוקרות על דמותו של אלוהים ביהדות, כפי שהיא משתקפת בטקסטים מתקופות שונות, מהמקרא וחז"ל ועד כתבים של הוגים מודרניים ותפיסות ניו אייג'. אני מזמין אתכם להצטרף אליי למסע מרתק אל דמותו של האל ביהדות. ובפרק הנוכחי נמצא איתנו אורח נכבד דוקטור uh, תומר פרסיקו, חוקר של דת ורוחניות עכשווית, שלום תומר. שלום דוב, טוב להיות כאן. תודה רבה, ובאמת ברכות על ספרך האחרון, אדם בצלם אלוהים, רעיון ששינה את פני התרבות האנושית, בעיקר את המערבית מן הסתם. Mm -hmm. ותכף אולי נדבר קצת על חלק מהרעיונות שפיתחת ואיבדת בספר. אבל קודם כל אני רוצה לפתוח איתך באיזו שאלה כללית. מה שקורה בעידן הזה שאנחנו מכנים אותו ה-New Age, העידן החדש, זה באמת מסורות תרבותיות ודתיות מכל רחבי העולם בעצם מתחילות להיפגש זו עם זו. כן. ואני מכוון כמובן בעיקר למפגש האדיר mm -hmm. שמתחולל בין תרבות המזרח, דתות ומסורות המזרח עם העולם של המערב ואומר העולם הנוצרי בעיקרו וגם העולם היהודי. כן. ובאמת הפיצוץ שזה הביא באופן מטאפורי כמובן אה, לתרבות. ממש ככה. אפשר לומר שהחל מהמאה ה-19 המערב מגלה יותר ויותר עניין במזרח ועניין חיובי. אם פעם כמובן הנצרות והיהדות יכלו להגיד אה ah, טוב בגאנים כופרים. עכשיו אנחנו מגלים התלהבות מכמעט כל מה שרואים שם, זאת אומרת, מטכניקות מדיטטיביות ומרעיונות כמו קרמה וגלגול נשמות. מבודהיזם. מבודהיזם והינדואיזם, ויש יבוא ממש סיטונאי, אפשר לומר, של רעיונות ושל פרקטיקות ושל תפיסות עולם. עד כדי כך שאפשר אפילו לדבר על מזרוך המערב. Mm. זאת אומרת, המערב עובר לא רק אימוץ של כל מיני רעיונות וחלקי מסורות, אלא ממש משנה את תפיסת העולם שלו לתפיסת עולם שהרבה יותר דומה לתפיסת העולם המזרחית. אז בואו באמת נצלול רגע לפרטים של המזרוח המערב הזה. שגם כנראה מתחולל במקביל להתמערבות המזרח באיזשהו כן, אופן. כן, כן, נכון, מכיוון אחר. נכון, אבל באמת בואו ניכנס לפרטים. מה קורה לתודעת המערבי כשהיא נפגשת עם תודעת המזרח בהינדואיזם, בבודהיזם? באמת יש אימוץ גם של דרך תפיסת העולם, למשל. המערב הצטיין פעם בחלוקות דואליסטיות של המציאות, בחלוקה של האל הטרנסנדנטי מול... הנשגב, הנעלה ו... על החומר ועל בדיוק העולם. בדיוק, ש... האינסופי שאי אפשר אפילו לחשוב עליו וכולי, לבין העולם הזה. הדואליזם בין הנשמה לגוף, הדואליזם בין התודעה לחומר. ואנחנו רואים היום שיש הרבה יותר רצון לתפוס את העולם, גם הפיזי, גם האישי, בצורה הוליסטית. ומאיפה זה בא? מה ההתמזרחות פה? אוקיי, okay, אז אפשר למצוא את השורשים של זה קודם כל בתהליכים פנים-מערביים. זאת אומרת, קודם כל במערב, דמות האלוהים המקראית עד נוצרית, זאת השתנתה. אומרת... השתנתה. השתנתה, קרסה בעצם, כן? אותה דמות של מלך מלכי המלכים שיושב על כיסא ונותן ציוויים. הדיין, השופט, ו... המשגיח. וכועס ומקנא ונוקם וכולי. הדמות הזאת כבר לא תופסת, כבר היא לא רלוונטית לרוב האנשים במערב. אם הם דתיים, אם הם מאמינים באלוהים, מאמינים באל אחר. או באיזשהו אל חיובי וטוב ואוהב, או אפילו במשהו מופשט מאוד כמו אנרגיה. אז אתה בעצם אומר שהייבוא של הרעיונות האלה מהמזרח הוא גם תוצאה מהתופעת החילון. חד משמעית. זאת נשמע. אומרת שהאנשים שהם חילונים יותר באופי שלהם ובנטייה שלהם, בעצם ייבאו את אלוהי המזרח נאמר, נכון, כדי שיהיה להם יותר נוח עם המושג הזה. אבל רק נשים לב, הם חילונים במובן הזה שהם לא חלק משום דת ממוסדת ואין להם סמכות דתית מעליהם. ואין אבל... להם רבנים או כמרים. אבל הם לאו דווקא אתאיסטים. או, oh, תסביר לי. הם עדיין יכולים להאמין באלוהים, הם עדיין יכולים לבחור או לרצות לעבור איזשהו תהליך אישי, רוחני, טרנספורמטיבי. הדברים האלה עדיין מעניינים אותם, ובגלל שהם לא מוצאים מענה, לתפיסה העכשווית שלהם את העולם בדתות המערב, במסורות המערב, הם הולכים מזרחה ומייבאים משם תפיסות ופרקטיקות שיותר מתאימות להם. אז, <אז> בואו נעשה את זה מסודר. מי זה אלוהים של אותו מערבי שהלך ללמוד בודהיזם ועשה הרבה מדיטציות והוא בין <אז> העולם הגדול? אז הוא כנראה מתחיל במושג די מעומעם של אלוהים, אבל הוא בהחלט יודע מלוא האלוהים שלו, והאלוהים שאיננו שלו זה אותו מלך מלכי המלכים, זה אותו שופט ושוטר וכולי. והוא הולך לחפש משהו אחר, ומה שהוא מוצא זה משהו הרבה יותר אבסטרקטי, הרבה יותר הוליסטי, הרבה יותר אימננטי, זה אל, זה אלוהות. תסביר לי את כל המילים האלה. אוקיי, okay, זה אלוהות שהיא שלמה, היא לא נמצאת מחוץ לעולם, היא נמצאת בתוך העולם, היא לא... נפרדת מאיתנו היא חלק מאיתנו אולי אני יכול לראות את אלוהים בתוך עצמי כשאני מתבונן פנימה אני חלק מאלוהים אלוהים הוא חלק ממני. כל החבילה הזאת שהיא באמת שונה מאוד מהחבילה היהודית נוצרית המוסלמית הקלאסית הרגילה נכון. וזו חבילה שהרבה יותר מתאימה לאדם המודרני שמוצא את כל המשמעות של חייו פה בעולם ולא במקום אחר לא באיזשהו. אופק שנמצא או בסוף הזמן או בקצה המרחב, כן, אלוהים שנמצא אי שם, אלא בעולם הזה, אדם שמרוכז, לאו דווקא במובן הרע, בעצמו, שמתבונן לתוך עצמו, שלומד על החיים מתוך עצמו, שלא צריך מקורות חיצוניים כמו ספרים או פרשני דת מוסמכים, כדי שיסבירו לו מה טוב ומה רע ומה מטרת החיים. זה כמובן האדם המודרני, ההומניסטי, האינדיבידואל המודרני, והוא מגלה שמתאים לו, מתאימות לו כל מיני תפיסות ופרקטיקות שכל מיני חבר'ה פיתחו במזרח כבר לפני 2500 שנה. כי שם מראש לפחות בחלק מהמסורות לא היה את הדואליזם הזה של אל למעלה ואנחנו למטה, לא הייתה את ההפרדה החדה הזאת בין בני אדם לאלוהים, ופתאום זה מתאים לנו היום במודרנה. אז מה באמת עומד בראש רשימות היבוא, כן, מתרבות המזרח? לתוך המערב, לתוך התפיסות הרוחניות של המערב. אז אני שמח ש שאתה מדבר על רשימה, כי צריך באמת לשים לב שזה לא שאנחנו מייבאים את הכל מהמזרח. יש דברים שאנחנו מוותרים עליהם שזה לא מעניין אותנו. למשל, אנחנו רואים שבני מערב לא ייקחו לרוב משם את, את הסיפור האלילי על הדלקת הקטורת מול הפסלונים וכולי, אלא ייקחו דברים שכן יש שם, כמו יוגה, פרקטיקות מדיטטיביות. התפיסה היותר הוליסטית וכולי כן אז גם שם וגם מהבודהיזם לוקחים את מה שמעניין אותנו ומה שמתאים לערכים שלנו היום. עוד דוגמה למשל שלא ייקחו זה את כל שיטת הקאסטות כן שיטה שנראית לנו זוועתית אפליה מובנית בחברה כנגד אנשים פשוט בגלל שאיך שהם נולדו כמובן שזה לא מתאים לנו שאגב שאחד הדברים שכן גדלנו עליהם זה השוויון המהותי בין בני אדם בזכות רעיון כמו צלם אלוהים שכל אדם נברא בדמותו וכולי. אז יש דברים שאנחנו לא לוקחים, אבל הרבה מאוד מתפיסת העולם שלנו היום, תפיסת העולם המודרנית, מאוד מתאימה לכל מיני חלקים של דותות המזרח. עכשיו, זה בעצם, מה זה יוצר? איזה תודעה רוחנית דתית זה יוצר, למשל, אם אנחנו מדמיינים כמובן איזה דמות של אדם שהוא מייצג את תפיסת ה-New Age על האלוהות, כן. כמובן שזה פיקטיבי לגמרי, כן. רק לצורך הדיון. האדם הזה. אז בוא נדבר על איך שהדת עצמה השתנתה, כן? איך שמה שאנחנו קוראים לו דת, מה שאנחנו מאמצים כדת, זה דבר שונה היום. פעם דת, לא רק בגלל שהיא הייתה ממוסדת, הייתה הרבה יותר קולקטיבית. אדם הרגיש את עצמו חלק קהילה, מקהילה. קהילה, משפחה, כן. שבט. זה קהילה, זה כנסייה, זה זרם, זה קבוצה אתנית מסוימת כמו הדרוזים, שהיא כולה הדת, נכון? היום הדת היא הרבה יותר פרטית. היום הדת היא יותר אינדיבידואלית, אנחנו יוצאים למסע רוחני אישי, ולאו דווקא משתתפים בטקס קולקטיבי, מתפללים במניין, מקריבים קורבנות במקדש וכולי. הפוקוס הוא אני, והעולם הפנימי שלי. וזהו, וזה הדבר השני, העולם הפנימי זה לא רק האינדיבידואל, הפוקוס גם עובר לפנימיות שלנו, זאת אומרת, מפוקוס דתי של עריכת טקסים, ציות למצוות, דקדוק בכל מיני פרטים שאנחנו חושבים שאלוהים ציווה עלינו או מצפה מאיתנו וכולי, הרי פעם אנחנו שוכחים את זה, אבל טקסים היו צריכים להיות מבוצעים באופן מאוד מאוד מדוקדק. אחרת זה סכנת חיים. נכון, כהנים היו מתמקצעים באיך בדיוק להקריב את הקורבן, איפה לחתוך, איפה לבנות, איפה להדליק, כדי שזה יפעל לכאורה. היום אנחנו רחוקים מהתפיסות האלה, ומה שמעניין אותנו זה לא לבצע טקס באופן מדוקדק, אלא... לעבור חוויה, לעבור שינוי פנימי, להשתמש באינטואיציה שלנו, להתפלל בכוונה, להתפלל בדבקות. כל הסיפורים האלה, כל השדה הסמנטי הזה, שהוא גם מרחב תרבותי מסוים שאנחנו מאמצים, כדרך שלנו להיות דתיים. זאת דתיות בעינינו הרבה יותר מאשר דקדוק מצוות וכו'. אבל תגיד, אין בזה בעצם העלאת העצמי? זאת אומרת? עזבנו את אלוהים החיצוני, המופשט, mm -hmm. הגבוה, או לא המופשט דווקא, לא משנה, כן. החיצוני, הבעל כוח והעוצמה עלינו ועל העולם. נכון. ואנחנו בעצם מוצאים את אלוהים בתוכנו, מדברים אל אלוהים שבתוכנו, בונים ומפתחים את דמות האלוהים שבתוכנו, בעצם הפכנו אולי להיות עובדי אלילים של עצמנו. נכון. הפכנו האליל של עצמנו. כן, אם אתה, מנקודת המבט של הדתות הממוסדות של המסורת היהודית-נוצרית הוותיקה, זה סוג של אלילות, זה סוג של העלאת האדם במובן הרע של המילה, כן, לא רק שהאדם מיוחד, אלא באמת שהוא עובד את עצמו. כן, נכון, אם אתה ליבוביצ'אני, בטח תתפלץ ממה שקורה היום. לא, אפילו לא ברמה הליבוביצ'אני, זה אפילו ברמה החברתית, איפה הפוקוס של האדם. נכון. האם הפוקוס שלו בתיקון החברה, בתיקון פני האנושות, נכון. הבאת הגאולה, או שבאמת יש פה תנועה של הסתגרות פנימה. נכון. וגם המרחב הדתי והרוחני נכנס פנימה, אלוהים הוא בתוכי ואני מפתח אותו בתוכי ובונה אותו בתוכי. נכון. בלי שיפוטיות. תן לי להיות שנייה כן שיפוטי, אני כן בעד, אני חושב שזה טוב. בני אדם מפתחים את עצמם שהם רוצים לעבור תהליך שהם אה, עושים איזושהי עבודה פנימית נפטרים מכל מיני תסבוכים או מתירים כל מיני קשרים זה טוב אתה כן צודק שזה מגיע לרמה שבה יש איזושהי פרגמנטציה שבה כל אחד כל כך מרוכז בעצמו עד שאי אפשר לקיים קהילות אפילו קהילות רוחניות ותדע לך שזאת באמת בעיה בשדה ה הניו אייג' mm -hmm. שיש בו קהילות אבל אם אנחנו באמת מרוכזים לחלוטין. באותנטיות שלנו ברצון שלנו כל רגע לעשות רק מה שמתאים לנו רק מה שאנחנו מתחברים אליו וכולי אי אפשר לקיים קהילה זאת אומרת אי אפשר אפילו לקבוע זמן אחיד לארוחת ערב. כן כי... זה, זו בעיה נפוצה בעולם הnew age בדיוק. כן, לקבוע זמנים ותאריכים אבל דיברנו קודם על הרעיון היהודי העמוק כל כך של אדם בצלם אלוהים. בעצם הרעיון הזה, הוא היה שם מאז ומעולם, כן? מרגע שקראנו בבראשית א', כן. שאלוהים ברא את האדם בצלמו, כן? Mm -hmm. בדמותו, זכר ונקבה ברעם, נכון. אז בעצם גם המקרא שתל את הזרעים לתפיסה הזו שתבוא יותר מאוחר. שאדם הוא צלם אלוהים, זאת אומרת... שאדם הוא... הוא במרכז, שאדם יכול לגלות את אלוהים בתוכו, נכון, איפשהו זה... ושהוא גם דומה לאלוהים, תכלס, נכון. יש לו אפשרות בפוטנציאל שלו אפילו להיות בורא, להיות נכון. אלוהים בעצמו. אז הזרע היה שם, ואתה עסקת בו בהרחבה בספר שלך. מה שאני מנסה להראות בספר זה איך שהזרע הזה, במהלך של שלושת אלפים שנה, עובר גלגולים, רה-אינטרפטציות, פרשנות מחדש, ובעצם הופך בסופו של דבר להיות הגרעין, הלב הפועם של ההומניזם, כולל ההומניזם החילוני. כי בסוף, מרוב שאנחנו מחשיבים את עצמנו, מרוב שהאדם עצמו וכל פרט ופרט הוא עולם ומלואו, כידוע, הוא הופך להיות העולם היחיד שהוא צריך. והוא יכול לא רק לדחות את אלוהים אלא לפעמים הוא מרגיש שהוא חייב לדחות את האל כדי שלא יתערב לו בעולם הפנימי והאותנטי והחשוב שלו. כן, זה מרתק באמת לחשוב על הרעיון הזה של בצלם אלוהים, שבסופו של דבר גם כן. יש לו זרועות שדוחקות את אלוהים בעצם, הקלאסי נכון. מהתמונה. זה ממש מעניין, ובוא נדבר רגע על המפגש. המפגש שנוצר במהלך המאה ה-20, כן, אני חושב שהיהודים התחברו למזרח טיפה יותר מאוחר מהרומנטיקנים כן. הגרמנים האירופאים של המאה ה-19, וכשהיהודים, בעיקר בדרך כלל בארצות הברית, כן. מתחילים לגלות כחלק אולי... ממהפכת דור הפרחים בארצות הברית. בהחלט. מתחילים לגלות את העולם של המזרח, מתחילים לגלות את העולם של הפסיכדליה וכדומה. אנחנו רואים חיבורים מרתקים, אני חושב, בין יהדות לבין דתות המזרח. אתה יכול רגע נכון. לפרט על המפגש הזה. אז בוא שנייה, קודם נעשה היסטוריה קצרה של ה-New Age. אנחנו אוקיי. באמת מדברים על מעבר מאגודות סתרים. כן, כל מיני בונים חופשיים ושער הזהב. שאפיינו מיני... את ה... שאפיינו את המאה ה-19. עם המאה ה-20 אנחנו רואים יותר ויותר בעצם תנועות ציבוריות, תנועות פומביות. פתוחות. פתוחות של... של חכמים או מלומדים שאומרים בואו אנחנו עכשיו עושים איזושהי סינתזה מכל הדתות, מערב ומזרח, האגודה התיאוסופית בעניין הזה ועוד כל מיני מורים מתחילים להגיע מהמזרח. עד להתפוצצות ממש אפשר לומר בשנות ה-60. כשהכל עולה על פני השטח ונהפך לא רק עניין של איזושהי אליטה אינטלקטואלית של אגודה פה ואגודה שם, אלא נהפך לתופעה פופולרית, למיינסטרים, כן? הביטלס כמובן. ביטלס וילדי הפרחים וההיפים והקומונות והרי קרישנה ומדיטציה טרנסטמנטלית, הכל עולה על פני השטח בשנות ה-60, ויש ממש מין הרגשה של מהפכה, המערב מאמץ המון מהמזרח. ואז גם יהודים נכנסים לתמונה באמת בעיקר בארצות הברית. ואגב, שיעור היהודים בקרב מנהיגי ומורי התנועות האלה הוא באמת עצום. הרבה יותר משיעורם באוכלוסייה, אז בכלל הם בלי פרופורציה מלמדים מדיטציה ומלמדים סופיזם, שזה מיסטיקה מוסלמית, uh, מוסלמית ויוגה כמובן, והרי קרישנה וכולי, אז היהודים לגמרי שם. ויש יהודים גם שלא מרגישים בנוח לגמרי לאמץ או לעבור לחלוטין למשל למסגרות מזרחיות, ואז עושים איזושהי סינתזה עם היהדות. אז יש לנו את שלמה קרליבך, שעושה את זה קצת עוד יותר ממנו, הרב זלמן שכטר שלומי, אריה קפלן, שמוציא ספרים על מדיטציה יהודית בשנות ה-70. כל הדברים האלה, ואחרים כמובן, בארצות הברית, ולאט לאט זה גם חודר לישראל, כן? בשנות ה-70, יש לנו כמה גורואים פה ושם, שלמה קלו, רינה שני, כאלה, גם מדיטציה טרנסצדנטלית ויוגה מתחילות להיכנס פה ושם, אבל זה ממש בשוליים. בעצם רק בשנות ה-90 בישראל אה, מתרחשת המקבילה לשנות ה-60 בארצות הברית, כאשר יש לנו למשל, כדוגמה פשוטה... איחור קל של 30 שנה. כן, כרגיל, אנחנו... לוקח לנו זמן, אבל כשזה קורה, זה קורה, ויש לנו נגיד... שלושה פסטיבלים גדולים, אתה זוכר את בומבמלה, בראשית ושנטיפי, אתה זוכר את הדברים האלה שעשרות אלפי אנשים. היו מגיעים ברגלים, בסוכות, בשבועות, בפסח. יראה ו... כל זכורך <מח> את פני <מח> אדוני, <מח> כמו שנאמר <מח> במקרא. אז יש לנו את אלה, ויש לנו רפואה אלטרנטיבית שנכנסת, ויוגה, <מח> ומדיטציית ויפסנה, עמותת תובנה ואחרות. אתה תסכים איתי אם אני אקבע ואומר באיזשהו אופן כללי, שמה שבעצם אנחנו רואים פה, זה התנועה הזו של שיפור עצמי. שהרבה דברים באמת שמגיעים מהמזרח, באים על המסלול של שיפור עצמי, שאנשים רוצים להרגיש יותר טוב גופנית, נפשית, אה, תודעתית, ואז מייבאים טכניקות נכון. מהסוג הזה, מהמזרח, מהמערב, מכל איפה שאפשר, ודרך הנהרות האלה שנוצרים, מהתנועות האלה גם חודרים מושגים וחודרים תפיסות עולם, אמת. חודרות תפיסות עולם על אלוהים, על עולם ומלואו. יש פה משהו בעצם לדעתי מאוד עמוק, יש פה לא רק התמקדות באינדיבידואל ורצון לשפר וכולי, זה כמובן נכון וכמובן מסביר חלק מזה, אבל יש פה גם, אם אנחנו מדברים על שינויים גדולים בדתות המערב, יש פה גם שינוי של תפיסת האדם <מח> במערב, מתפיסת הפרסונה של אדם כסך הכל סטטי של יצור מציית, של יצור שנמצא בברית עם אלוהיו, לאדם מתפתח. לתפיסה שונה של מהו היצור האנושי, יצור שמתחיל בצורה לא מושלמת, כושלת, עיוורת, נכשלת. אבולוציה תוך כדי החיים. ועובר טרנספורמציה בתהליך פנימי עד שהוא משתלם, כן? כן. זו תפיסה שונה, ואני רוצה לתת דוגמה איך אפשר לראות שזאת לא התפיסה למשל של המקרא ושל התלמוד. האמירה המפורסמת, כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו, נדמה לי מסכת סוכה אם אני לא טועה, כן? זאת אמירה שלא היית שומע בחיים מאדם במזרח או אפילו מאסכולות פילוסופיות ביוון, כן? באמת? זאת? למה? בודהיסט או הינדואיסט היו אומרים כל הגדול מחברו יצרו גדול. להפך, כל מי שמשתלם, מתפתח, עושה עבודה פנימית יצרו קטן ממנו, כן? כי הוא מצליח לזכך אותו, להשתלט עליו, הוא מצליח כאילו להמתיק אותו. זאת תפיסה מאוד יהודית, שעברה גם לנסות. של אדם שנמצא כל הזמן במלחמה עם היצר, ולהפך, הוא לא מקטין את האגו שלו, האגו שלו רק גדל ככל שהוא לומד תורה, או כן, מתפלל לישו, לא משנה מה. ולכן יותר קשה לו, והוא צריך להיות במלחמה תמידית. זאת התפיסה המערבית הקלאסית, וגם התפיסה הזאת השתנתה היום. כאשר אנחנו היום מתבוננים באדם ורואים יצור מתפתח, יצור שעובר תהליך, יצור שאפילו נדרש לעבור תהליך, ולא להישאר, עם יצר גדול שהוא צריך כל הזמן לדכא, נכון? חלק מהדוגמאות היפות באמת למפגש הזה של התרבויות, היה הוא יהודית, אימא מזרחית, בא לידי ביטוי בכל מיני כותרות של ספרים או רעיונות שנפוצו הרבה בארצות הברית. God is a process, המילה אלוהים זה לא שם, אלא פועל. כן. Yeah. Okay. וכל okay. התפיסות האלה בעצם נועדו לומר... אלוהים מתפתח, האדם מתפתח, כולם מתפתחים, mm -hmm. כולם זורמים באיזשהו מקום, כן. ובעצם זה אלו רעיונות שהשתלבו היטב עם הרקע הקבלי שיש בתוך היהדות. זאת אומרת, החיבור העוצמתי הזה שאנחנו רואים בין בודהיזם ליהדות, עד כדי כך כן. שנהיה מין ביטוי, איך אומרים? ג'ובו. ג'ובו, כן, jewish בודיסט. בודיסט. זה הולך הרבה פעמים ביחד, ואני רואה... אפילו הרבה פעמים אנשים שהם ממש חרדים בהגדרתם okay. את היהדות, שומרי מצוות, שומרי הלכה, שיכולים להגדיר את עצמם במקביל כבודהיסטים. ויש פה איזה חיבור עמוק, מעבר לסינתזה שמתחוללת פה באופן היסטורי וחברתי, יש פה גם זיווג של שניים שאולי נועדו מראש להיפגש, זאת אומרת, התפיסות המיסטיות שיש ביהדות בספרות הקבלה כן. והחסידות, והחסידות עוד יותר, נכון. חסידות הבעל שם טוב וחכמים מהמזרח לפעמים מדברים באותה שפה מרגיש. אז אני חושב שבאמת המעבר מהקבלה לחסידות הופך את המפגש הזה לטבעי יותר, כן? בואו לא נשכח שהמקובלים עדיין התעניינו פחות בעצמם ובתהליך שהם עברו ויותר בתהליך שהם... מעבירים, אפשר לומר, את העולמות העליונים, מזווגים ספירות, מתקנים מרכזי אנרגיה אלוהית, מאפשרים לשפע לזרום. לזרום מלמעלה למטה, זה מה שעניין אותם. והחסידות לוקחת, כן, את הדיבור הזה על זרימה ועל שפע ועל האצלה ואנרגיה אלוהית, ומפנימה אותו, מעבירה אותו הפנמה, והופכת אותו לתהליך פנימי שהפרט אמור לעבור. הוא אמור להתפלל בדבקות ולהיות בכוונה, ואלוהים בכל מקום. לית אתר פנוי מיני. ואלוהים אימננטי, לית אתר פנוי מיני, ואפילו לדבר עבירה, אלוהים נמצא אפילו בדברים שלילים, ה השליליים, הנמוכים. השליליים שאנחנו עושים בכל מקום, ואנחנו יכולים תמיד לראות אותו ולהיות איתו ולינוק ממנו וכולי. אז זה, זה ממש חסידות, ויש אפילו חלקים בחסידות, לא הייתי אומר כל החסידות, שממש מבטאים את הרעיון הבודהיסטי של עיון עצמי. אתה יכול למצוא את זה קצת אצל רבי נחמן, אתה יכול למצוא את זה קצת בחב"ד, אצל רבי שניאור זלמן מילדי, שאמר, ואני מצטט, עיקר עבודה זרה שמחשיב עצמו ליש. זו תפיסה שאנחנו מוצאים אותה בקיצוניות, כן, בתפיסה הבודהיסטית של באמת כן. שלילת ההוויה החומרית ו... לא, וביטולה. שבעצם המרכז שאנחנו מחשיבים להיות אני, האני שלנו, האגו שלנו, התפיסה שלנו, כאילו יש בתוכנו מרכז של, של שליטה ופיקוד שבעצם... אותו החיים... ממוסמסים. זה לא קיים בעצם, כן? עיקר עבודה זרה שמחשיב עצמו ליש, לא צריך להחשיב את עצמנו ליש, כי הדבר הזה לא בעצם קיים. כשאנחנו מבינים את זה, זאת הגאולה. <אז> <אז> אבל תשמע, לי יש פה איזו סוגיה שהרבה פעמים אני מתעסק בה, וגם מעסיקה הרבה אנשים, אני חושב, בחיבור הזה שנוצר בין אלוהים היהודי לאלוהים הבודהיסטי, למשל, לצורך העניין. דיברנו על ביטול היש. בעוד שבאמת המסורת היהודית מאמינה מאוד באקטיביות אנושית כן. בתוך העולם, אדם צריך לעשות מצוות, לתקן פני עולם, נכון. להביא להמלכת אלוהים בצדק ומשפט על כל האנושות, זאת אומרת, מאוד מעורבות, מאוד אקטיביזם פוליטי, חברתי נכון. וכן הלאה, בעוד שהרבה חלקים מהמסורות הבודהיסטיות דווקא אומרות, שחרר את האחיזות. נכון. אולי בתפיסת האלוהות הם מסתדרים אבל בשאלת ייעוד האדם יש הבדל. לא, יש מתח אותי. גדול, ייעוד האדם כפרט, האם אתה עובר תהליך אישי עם עצמך או היהדות המסורת היהודית תגיד יש פה קהילה יש פה עם. אתה צריך לדאוג לה. אנחנו צריכים אפילו להקים חברת מופת ממלכת כהנים. קדוש. יש פה אלוהים שצריך לדאוג לו. נכון, זה, יש לנו פרויקט משותף אחד, שתיים, בתפיסת כל האנושות ואפילו הייתי אומר הזמן. האם אנחנו מתקדמים מבריאה דרך לגאולה. איזושהי שבירה, נפילה, אל גאולה? האם הזמן הוא חץ שפונה לעתיד ויש למה לצפות, קרב ליניארי, וצריך לעבוד לצורך כך? או האם זה משהו מעגלי? יום בא ויום הולך, מחזור. כן, משהו מחזורי, העולם הזה קיים, הוא יקרוס, הוא, הוא, הוא ייעלם. אנשים יק... נולדים, מתים. יקום עוד עולם, זאת אומרת יש פה עניין ממש מחזורי, אנחנו מתים, אנחנו עוברים גלגול לגוף הבא. תפיסה שונה של נכון. זמן שהיא הרבה פחות אקטיבית ו... ופרו-אקטיבית, זאת אומרת זה לא שאתה מגיע לאיזושהי מטרה שאתה מצפה לה ופועל למענה. נכון? יש פה משהו, אנחנו מאבדים. יש מתח עמוק עדיין יש מתח, משהו. ואני חושב אבל שהמתח הזה גם יכול להיות פורה. זאת אומרת, איפשהו הרעיונות האלה של המסורת היהודית, שעברו גם למסורת הנוצרית ולמוסלמית, שהניעו את המערב, עדיין קיימים, והם איפשהו איזון חשוב לרעיונות האלה ולתפיסות שאנחנו מייבאים מהמזרח. אז עכשיו, דוקטור תומר פרסיקו, אני רוצה לשאול אותך רגע על המסע האישי שלך בתוך הדמות של אלוהים. כן, אתה גדלת וחונכת בבית חילוני כן. למהדרין, קיבלת חינוך חילוני, והיום אני רואה שאתה חובש כיפה, אני לא יודע מה זה אומר, בטח תכף תסביר לי, אבל אני בטוח וגם מכיר אותך די הרבה שנים ועוקב אחרי המסע שלך, זה תחום שמאוד מעניין אותך, כן. התיאולוגיה. תפיסות תיאולוגיות ורוחניות, לא סתם אתה עוסק בזה, ובוודאי עברת עם זה הרבה תהליכים. בוא, מה שאתה יכול לשתף אותנו על המסע הזה שלך. אני באמת גדלתי בבית חילוני לחלוטין, אתאיסטי, ואפשר לומר שתחילת דרכי עשיתי דווקא במזרח. זאת אומרת, תחילת דרכי הדתית או הרוחנית. הייתי בהודו אחרי הצבא, כמו כולם, ושם בעצם גיליתי שמדיטציית ויפסנה, מדיטציה בודהיסטית, קלאסית, אפשר לומר, מאפשרת לי ללמוד על עצמי ועל העולם ועל הקשר שלי עם העולם ובסופו של דבר על משהו שאפשר לקרוא לו אלוהים. זאת אומרת, אני הייתי מודט מאוד אדוק במשך יותר מעשור, ממש הייתי יושב כל יום וכולי. ליטאי. כן, מאוד מאוד. מודט ליטאי. מאוד, אני... <laughs> <laughs> וממש... חזון חזונישניק. הקפדה ואדיקות גדולה. ולאט לאט בעצם אה, התקרבתי נקרא לזה למסורת אבותיי גם למדתי קצת באוניברסיטה ושוב באתי מבית ספר ממלכתי ישראלי שלא ממש מלמדים בו חוץ מתנ״ך ששנאתי כמובן את השיעורים בבתי הספר. כן. ומכל מיני סיבות יותר ויותר התקרבתי ליהדות למדתי ותרגלתי <laughs> <laughs> זאת אומרת, אימצתי. לקחתי על עצמי, קיבלתי על עצמי מצוות שונות ומנהגים שונים, ואני היום רואה את עצמי כיהודי מסורתי, חוץ מזה שאני גם אדם רוחניקי, אפשר לומר, <אח> ו... שנמצא בתהליך רוחני. אז אתה בעצם מגלם באיזשהו אופן את הדמות של היהודי המסורתי, גם כן. הבודהיסט באיזשהו מקום, אני מניח שזה... התרבות הזו גם כן הפכה להיות חלק מעולמך, התרבות של המדיטציה ו... أو, בוודאי, אני איפשהו קצת עשיתי את התהליך ההפוך, במקום לבוא מהיהדות ולאמץ את המזרח, באתי מהמזרח, ולאט לאט אימצתי את היהדות. אבל זה קורה הרבה, נכון. זה קורה הרבה לצעירים וצעירות הישראלים, זה די מדהים עד היום, שהשאר... שמגיעים לתרבות נכון. היהודית דרך המזרח בעצם. שבעצם... אנשים גדלים פה עם אנטגוניזם אפילו כלפי המסורת, הם לא רוצים לשמוע על דת, הם לא רוצים לשמוע על מסורת, הם מגיעים להודו או לדרום אמריקה, או מנסים סמים, או כל מיני דברים, או מדיטציות למיניהם, פתאום מגלים שיש משהו, כן? בכל זאת אנחנו, יש איזשהו... הם הרגישו מ... משהו. יש איזשהו מסתורין לקיום, האדם הוא לא רק, כן, אורגניזם, יש אי, אולי עוד משהו מעניין, איזה פלא שאפשר לבדוק, ואז הם מגיעים מתוך זה, מתוך... עיסוקים במסורות שונות חזרה ליהדות, אבל הם מביאים את המטען הזה, ולכן היהדות שהם יוצרים פה בסופו של דבר היא שונה, דעתי הרבה יותר גם uh, מעניינת ואופטימית. אז אלוהים שלך היום, אם מותר לי להמשיך בכיוון הזה, איזה אלוהים הוא? זה אלוהים אישי? זה אלוהים שבתוכך? זה אלוהים אבינו מלכנו? שמע, uh, זו שאלה... קדוש קדוש קדוש. שאלה קשה ו וקצת אינטימית אבל אני תנסה אני אענה עליה ואולי אני אחלק את זה יש לי גם מזה וגם מזה למקובלים היה את האינסוף את התיק הקדישה את זהר אנבין את... כן? שכינה והיה גם את האל היותר פרסונלי האל המקראי כן וגם לי יש אני חושב את שניהם ואני חושב יש את האינסוף הזה את ההוויה עצמה את הקיום עצמו שאפשר לדעת אותו ואפשר להיות באינטימיות. עם הדבר הזה, עם זה, כי זה אנחנו גם, זאת אומרת, אנחנו לא שונים מזה, ואפשר להיות שם לחלוטין. ויש גם אלוהות או אלוהיות פרסונליות שונות, זאת אומרת, יש כל מיני, כן, אני, אני באמת חושב שהמציאות שה... היא הרבה יותר מוזרה ממה שאנחנו אה, הרבה פעמים נוטים לחשוב. אתה נוגע פה בנקודה מאוד עמוקה, <laughs> שגם דיברתי עליה עם מורי, הרב פרופסור ארט גרין, שבסופו של דבר, אחרי כל הסיבובים, האדם יוצר או צריך אלוהים פרסונלי. ואני רוצה להדגיש, יש את האבסולוט, יש את ההוויה כולה, והיא זה. ואני שמח שאמרת יוצר. יש משהו באל הפרסונלי שהוא גם יצירה אנושית. זאת אומרת, כאשר אנחנו יוצרים איזושהי מערכת יחסים, אפשר לקרוא לזה ברית, אפשר לקרוא לזה משהו אחר, אם הדבר הזה הוא מתקיים ועוד יותר מתקיים ויותר ויותר מתקיים בשבילנו, וכאשר אנחנו מרפים מזה, הוא פחות מתקיים. יש לי תחושה שהנקודה הזו שהגענו אליה, תומר, בסוף השיחה שלנו, היא גם באיזשהו מקום מבשרת את השלב הבא של התפתחות דמות האלוהים במערב, של טיילור גוד, מה שנקרא. באיזשהו מקום, גם פרויקציה של מי שאתה. גם, אבל גם לא. בוא. זה הקונץ, אה? בדיוק. אבל כמובן, אנחנו הולכים פה לעולם הפרדוקסים, <ש> ואולי <ש> הוא באיזשהו מקום, הפרדוקס הזה מאפיין אה, את המקום שהחשיבה שלנו והתודעה שלנו הגיעה אליו אה, בימינו אה, בהקשר לדמותו של אלוהים. זה כל כך מעניין לראות איך אלוהים ואדם, וזה שוב חוזר לרעיון שדיברת עליו בספר, אדם בצלם אלוהים. איך דמות האלוהים ודמות האדם פשוט רוקדים ביחד לאורך ההיסטוריה האנושית mm. במין טנגו כזה שכל הזמן משנה. מערכת יחסים, מתפתחת, משתכללת, עם ריבים, עם השלמות. Okay. אנחנו עכשיו בנקודה מסוימת, נכון? מעניינת מאוד. אז באמת, תודה רבה לך, דוקטור תומר פרסיקו, ממכון של עולם ארטמן בירושלים, מנהל אקדמי של בית המדרש בקולות. תודה רבה על השיחה הזו המרתקת על דמותו של אלוהים בתרבות היהודית העכשווית, בת ימינו. אני רוצה להודות גם לכם, מאזינים ומאזינות יקרים, שהצטרפתם אלינו לעוד פרק של קיצור תולדות האלוהים. אני מקווה שנהניתם. אתם מוזמנים ומוזמנות להירשם כעוקבים אחרי הפודקאסט של מכון ארטמן, הסכת ושמה, בפלטפורמת ההסכתים המועדפת עליכם. ולקבל עדכונים כשמתפרסמים פרקים חדשים מהסדרה הזו או סדרות אחרות. אני הייתי איתכם, דוב אלבוים. תודה רבה להשתמע.